אהלן, סליחה קצת על הצינון, אף על פי שצינון, אז קצת יותר מצונן. זהו, אתה עם הצינון, אתה היחיד פה באולם, אבל שיש לו אישור על צינון מוועדת הבחירות המרכזית. טוב, טל, ביומיים האחרונים אנחנו חווים עוד פעם סבב כנראה בעזה, אתמול טיל לאזור השרון, הפגזות, הפסקת אש, כן הפסקת אש, לא הפסקת אש. מה יהיה? מה אנחנו צריכים לעשות? מה הפתרון? אני אתחיל קודם כל בהתנצלות, אני לא ידעתי, א', לא דיברתי אף פעם כל כך הרבה, אז אני הלך לי הכל לפני שבוע, וגיליתי שפוליטיקאי בלי קול זה 100% נכות. אז אני עכשיו מנסה להתאושש. לגנץ זה עבד לא רע, תקופה מסוימת בלי קול. מה יהיה? איך כל הזמן אנחנו שואלים, כבר כמה, 18 שנה אנחנו שואלים מה יהיה בעזה. אז יש כל מיני אנשי קבינט שיש להם פתרונות קסם, ואנחנו שומעים אותם, אבל בסוף צריך פה לעשות שתהיה מדיניות. אני לא אתן את המצב הפוליטי של מפלגת העבודה, אבל חייבים מדיניות, ואני חושב שהפסדנו הרבה שנים, וכרגע אין איזה קונץ פטנט, איזה מופע קסם שמסיים את הבעיה של עזה. צריך להבין שאנחנו נמצאים, אני לא יודע אם בתוך כדי סבב, בסוף סבב, אין לי מושג. זאת אומרת, אנחנו רואים איזו הפסקה מסוימת. מה שאני חושב שלא נכון עכשיו לפתוח איזושהי מערכה שבועיים לפני הבחירות, ומה שלא עשית 10 שנים עכשיו, תחזיר את ההרתעה, תפתור את כל הבעיה, תכבוש את עזה. לכן כרגע אנחנו צריכים את השבועיים האלה של כל מדינת ישראל על מנת שאפשר טוב, להתקדם. בלי קשר לבחירות או לא בחירות, אבל פעם הבאה טיל יכול להגיע, לא משנה אם זה תל אביב או לאזור השרון, או גם לדרום, וצריך לזכור, זה לא שונה. יכולים להיות נפגעים. האם, לצורך העניין, אתה חושב, אתה באופן אישי, כמי שגם היה אלוף פיקוד הדרום, אתה חושב שכן צריך אולי לתת לחמאס איזו מכה כואבת, להיכנס אולי, יש לך תפיסה כזאת? עוטף עזה סובלים מלילה לילה. אנחנו מתעוררים, מדינת ישראל מתעוררת שיש טילים לתל אביב ושיש טילים לשרון, טיל לשרון. אבל העוטף סופג 18 שנה, זה לא חדש. אני חושב שרצועת עזה היום זה סיר לחץ מטורף, שחייבים לשחרר, לעשות שסתומים, לשחרר לחצים. האוכלוסייה היום במצב כזה שאין לה מה להפסיד. פשוט היא מעל הייאוש כבר. אני שהייתי אלוף פיקוד דרום, כל הזמן שמרתי את האוכלוסייה, מתחת לסף הייאוש. ואתה יכול לעשות זה עם פרויקטים, עם כל מיני פרויקטים. אגב, לא אתה מממן אותם. אתה עושה את הפרוצדורה. אוקיי. מי? המצרים, הקהילה הבינלאומית? עשינו את פרויקט הביוב, את בריכות החמצון. אין בעיה לעשות פרויקטים. וביד שנייה, להילחם בחמאס. להילחם בצורה קשה. בכל המעגלים, היום קוראים לזה מב"ם, וכל מיני דברים. חיסולים ממוקדים, לצורך העניין? תראה, חיסול ממוקד, עכשיו אני מעריך שביבי מתייעץ, הוא מתלבא, ההתלבטות שלו עכשיו, להערכתי, אם היו רוצים סיכול ממוקד, אז לא היו עושים תגובה בהפצצות. היו מחכים שיהיה שקט. ולכן, המצב הנוכחי זה או שממשיכים את השקט, או שהולכים על סיכול ממוקד, אבל אז גם אתה צריך מספר ימים, וכמובן שאתה צריך להיות ערוך לזה שזה מערכה. כן. אגב, סיכול ממוקד, אתמול באיפאק, בני גנץ התהדר בזה שהוא זה שחיסל בעצם בתקופתו כרמטכ"ל ב-2012 את רמטכ"ל החמאס, אחמד ג'אברי. הבוקר התראיין ברדיו צביקה פוגל, שהיה תחתך בעצם בפיקוד הדרום, ואמר שהוא בהלם מהאמירה הזאתי. ושבעצם הוא חוסל לא בגלל גנץ, אלא למרות גנץ, שהוא בעצם מתנגד לכך, והוא אמר, תשאלו את טל רוסו על זה. אז אני שואל, טל רוסו, מה היה שם? קודם כל, אני נוטה עדיין לא להיות פוליטיקאי, וזה
לא יודע אם זה מחמאה או שלא ברור לי, אבל תראה, גם ביבי מתהדר בסגירת הגבול, אמנון סיפר פה. נכון שהייתה תוכנית, אמנון לא בדייק, הייתה תוכנית די מצ'וקמקת. ואני שנכנסתי לפיקוד הרום, החלטתי שלושה דברים. אחד, אני סוגר את בעיית ההגירה למדינת ישראל. לקחתי את כל הסמכויות, עבדתי מול כל משרדי הממשלה, ובשנתיים סגרנו. זה היה תוכנית בחמש שנים. ביבי אומר שזה הוא עשה, כן? א', הוא נתן גב, הוא היה ראש ממשלה. אגב, גם בני היה רמטכ"ל. זאת אומרת, כל אחד עם מה שהוא הולך, היה פה שלישייה זהה. אני הייתי מפקד פיקוד הרום, בני היה רמטכ"ל, וביבי היה ראש ממשלה. כנ"ל גם סיכולו של ג'אברי. ג'אברי רצינו לפגוע בו עוד לפני, זאת אומרת, הייתה התלבטות. ו? אני זה למטרי הכל, קיבלתי המלצות מכל מיני כתבים ואנשים שעוסקים בנושא. בכל מקרה, אנחנו תכננו או להביא אותו חי, או להביא אותו, או לשחרר אותו מאיתנו, עוד לפני הייצור, לפני עמוד ענן. תראה, אנחנו יכולים לפגוע בכל מנהיג במזרח התיכון. מדינת ישראל עם היכולות שלה, בשגרה היא יכולה בכל אחד. גם מי שאומר לך שהוא רוצה לחסל את הנייה, או כל מיני דברים, או כל מיני אמירות חלולות כאלה, של אנשים בלי שאין להם את כס האחריות, אפשר לעשות את זה מתי שרוצים. ואחרי זה בני עם שר הביטחון גם, כן? לגבי ג'אברי, אני לא אומר שמות, לגבי ג'אברי, בכל מקרה, אנחנו, שאנחנו מחליטים, שאני מקבל את הדירקטיבה לעמוד ענן, אגב, הדירקטיבה הייתה שקט למספר חודשים. ועשינו תוכנית שהתוכנית כללה שני דברים שעבדתי עליהם שנתיים. אחד זה לסכל את כל מערך הפאג'ר שאז עלה, והשנייה, והנושא השני, זה אחמד ג'אברי. כי ראינו שבעופרת יצוקה לא אכפת למנהיגים שהקטנים יהיו שהידים. הם לא כל כך אוהבים להיות... ובלי שמות הרמטכ"ל באמת התנגד לכך? הרמטכ"ל לא, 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 היה גב של הרמטכ"ל, של ראש הממשלה. ג'אברי רק היה במצרים, שקבעו לנו שאפשר לצאת. והם צריכים לחכות שהוא יחזור, כי הוא עשה שבוע-שבוע אחרי ששחררנו את שליט. כן. בעצם הצטרפת לפוליטיקה ממש לא מזמן, רגע לפני האיחוד של מפלגת הגנרלים. לכאורה, היית יכול למצוא את עצמך גם שם, קיבלת הצעות מעוד מה שהיה עוד לפני כחול לבן, קיבלת מהם ממפלגות אחרות לפני העבודה. תראה, קודם כל אני, יש כאלה שמשרתים תפקיד ועדיין יש להם איזה זהות פוליטית. אני אף פעם לא היה לי זהות פוליטית שהייתי בתפקיד. ולכן פנו מכל המפלגות. מימין לימין החדש שעוד לא היה, זה מין נועל כזה. שנתיים לפני שאתה... שנה לפני שאתה מסיים את הצינון, אז פונים אליך כל המפלגות. אז לפני שנתיים באמת היה לי תירוץ נהדר, שאני מצונן. אגב, גדי תקע אותי עם התירוץ הזה, גם אחרי זה, כי אני אמרתי לגדי שמה שהוא רוצה אחרי צוק איתן, שלא התלהבתי לא מהדרג המדיני ולא מהדרג הצבאי בהיבט של היוזמה, אמרתי לו מה שאתה רוצה. אז הוא אומר לי, טוב, קח את העומק. אני אומר לו, זה מפקדה סדירה, אני איש מילואים. הוא אומר לי, כן, אבל הבטחת לי. ואז עשיתי בעצם חצי-חצי, היה לי להחזיר 40 שנה של ימי מילואים שלא עשיתי. אבל הוא תקע אותי מול השופט מלצר. בכל מקרה, לפני שנתיים הם פנו באמת מכל הקשת הפוליטית, אני לא אתן שמות. ולפני שנה היה לי תירוץ אחר. שאין בחירות באופק, ולפני חודשיים שני התירוצים האלה הלכו, והייתי צריך לקבל החלטה. ואבי גבאי בא אליך ראשון, כאילו, מה הוא הציע לך? בוא תהיה השותף הבכיר באופוזיציה? תראה, זה היה החלטה ראשונה אם אתה הולך לפוליטיקה, שזו ההחלטה הכי קשה. הרבה יותר מאשר אם ללכת למפלגת העבודה, בשבילי.
לפוליטיקה היה לי עסקים שמאוד הצליחו, ואני קבעתי ש50% מהזמן שאני עוסק בפעילויות חברתיות, בהתנדבות. זאת אומרת, עם אחריי, עם יאיה, עולים ביחד, שזה לבנות מנהיגות לעדה האתיופית, ליוצאי אתיופיה, קמתי מכינות בעוטף עזה, עשיתי איזה פרויקטים חינוכיים בירושלים, והרגשתי שאני אזרח מצוין, זאת אומרת, גם תורם לחברה, לקהילה. אוקיי, אבל הצטרפת, בסוף נתת אוקיי והצטרפת, אז למה, מה הביא אותך, מה בקצרה, מה... כן, נכנסת לקלחת הזו, אתה אומר, ורואי, אתה לא פוליטיקאי בדם, מה שנקרא, מה כן מביא אותך? אז אמרתי, אני גדלתי וחינכתי דורות של מפקדים שני דברים. אחד, א', הכל אפשרי, זה בעיקר ביחידות המיוחדות שהוצאתי מפקדים לצבא, לתחושה שהכל אפשרי. איפה שתשים את הצלב, לשם אתה תגיע. הנושא השני שחינכתי אותו, זה הנושא של יוזמה והובלה. בכל ההתנהלות שלנו, להוביל וליזום. אני חושב שמדינת ישראל בסטגנציה כמעט בכל תחום. בכל תחום, וזה, לי זה קשה לראות זה. הדבר אבל שדחף אותי בסוף, נתן את הדחיפה של הראש שאמר לא והלב שאמר כן, והניצחון של הלב זה היה ש... בעצם השיח הפלגני, שזה כבר לא יכולתי לשאת. והחברים, אתה יודע, יש כאלה שאומרים אל תתקרב, ויש כאלה שאומרים אתה חייב להגיע להנהגה הלאומית. אוקיי, ואיך, ככה שאלה לסיום, אז כשאתה רואה את הסקרים, מפלגת עבודה, אבי גבאי כבר לא יהיה ראש ממשלה, זה יכול להיות או גנץ או ביבי. אבל אתה לוקח בחשבון כן להמשיך לחיין כחבר כנסת אולי מהאופוזיציה באחת הוועדות, אתה תמשיך או שאם אתם לא נכנסים לממשלה אז אתה פורש, מה התכנון? תראה, אמרתי לך א' הכל אפשרי גם על החלק הראשון של התשובה שנתת, אבל אני בטוח שאני אדע להשפיע. כן, ותחכה בסבלנות כנראה גם ל... אולי לסיבוב הבא, הבחירות אמנם בתשעה באפריל, אני אבל... אני מעריך שאם ביבי יבחר, זה לא יהיה יותר משנה, שנה ורבע, עד שהוא ייפול. בגלל כתב אישום. מאחת הסיבות, כן. יש לו מספיק סיבות. אוקיי, טוב, תודה רבה, טל רוסו.